בינתיים דיברנו על התפקידים השונים של הגבר ושל האישה, על מציאת הבן זוג, הבת זוג, חשיבות הנישואים, סגולות, תפילות, בקשות, איך למצוא את הבן זוג, מרכיבי הנישואים, נישואים מאושרים כמובן. לא, גם לנישואים, צריכים לדעת. לרווקים זה חשוב שיהיה להם את הידע הזה. מי שיש לו את הידע הזה מראש, אז בעזרת השם יהיו לו נישואים טובים יותר. פחות הפתעות, פחות אי-הבנות. ודיברנו בשבועיים האחרונים קצת על האסטרולוגיה, מכיוון שהאסטרולוגיה, תחום האסטרולוגי שהעוסק בתכונות האדם, עוזרת לנו, אמורה לעזור לנו להבין את הזולת. אם נבין את הבן אדם, נבין שלכל אדם ישנם חולשות, וישנם תכונות שהוא נולד איתם, ואין אפשרות לעקור את התכונות. האדם יש לו אישיות מסוימת, תכונות מסוימות שהוא נולד בהן, שהוא נולד איתן, ובסך הכל מקסימום יכול לרסן את היצרים, את התאוות, ולשלוט עליהם, אבל לא לגמרי לעקור אותם ולא להחליף אותם. מה שמביאים לנישואים, ככה זה. זה מה שנשאר. אפשר להתעלות, אפשר להשתפר, אפשר ללמוד קצת סבלנות, אבל בסופו של דבר האדם הוא מה שהוא, איך שהוא נברא, איך שהוא נולד, ואי אפשר לשנות את האדם. דיברנו קצת גם כן על דברים שגורמים חיכוכים, תחומים מסוימים שגורמים חיכוכים בין הגבר לאישה, למשל, אם האחד לא עושה מספיק, כל אחד יש לו מחויבות, יש לו תפקיד בנישואים, ואם אחד לא עושה את תפקידו, אז השני חייב לעשות הכל, אז גם לא טוב. או שהאחד מתערב או נכנס בתחום האחריות של השני, גם זה יכול להפריע, כל אחד מתאים למשהו אחר. הבעל בדרך כלל, יותר עוסק בענייני הכספים, והאישה יותר מטפלת בבית, בקישוט הבית. האחד לא צריך להפריע לשני למה ששייך לתחום האחריות שלו. וגם דיברנו על ההבדלים בטבע בין האיש לאישה. דברים חשובים מאוד, הרי מה אני הייתי יודע את זה, זה היה עוזר לי הרבה להבין מה זה אישה, מה זה גבר. כל אחד מתפקד אחרת. היום נדבר יותר על הדברים ההורסים את הנישואים, דברים ממש חמורים מאוד. אבל אני רוצה לתת לכם הקדמה קטנה. תדעו לכם שבחיים ישנן בעיות קטנות ובעיות גדולות. וחשוב לא להתבלבל. האם הבעיה הקיימת בבית, בבית מסוים, בעיה רצינית או בעיה, ייתכן בעיה סך הכל בעיה קטנה. בעלי הוא כזה. הוא מקלל, הוא צועק. זו בעיה קטנה או בעיה גדולה? בטוחים? תלוי. במה זה תלוי? תלוי, צריך להסתכל על כל הבן אדם הזה. האם הוא אבא טוב, מביא פרנסה? מה? נכון, זה מה שצריך פה, על זה צריך באמת להתבונן. האם זה שווה להרוס את הבית ולהתגרש בגלל הבעיה הזאת? צריך באמת להסתכל על הבעיה של האישה או של הגבר. האם זאת בעיה גדולה או בעיה קטנה, בעיה רצינית? או שזה סך הכל, זה הטבע שלו, אחת התכונות שלו, דבר שקשה לו מאוד להתגבר עליו, נכון? אז מה הצד הראשון? הצד הראשון זה לדעת מה מקור הקושי, של החיכוך, מה מקור הבעיה בבית. טבע אי אפשר לעקור. טבע זה טבע, הבן אדם הוא קמצן, מקסימום יכול ללמוד שלאישה צריך לתת פעם, פעמיים בשנה את הקרדיט קארד, את הפנקס צ'קים, מגיע לה, נכון? יש מינימום, יש כאלה שהם לארג', נכון? כל יום. אבל צריך להתחשב במצב הכספי, ועם הבן אדם, אם הבן אדם הוא קמצן, אז ויכוחים כל יום איתו, האם זה כדאי? נכון? אם הוא קמצן מטבעו, בוא נקרא לו חסכן, חס ושלום, הוא לא קמצן. אבל הוא חסכן, הוא פשוט שומר לפנסיה שלו, יוצא שישאר לו כסף לחתן את הילדים. הוא עושה חשבון כזה, הוא זהיר מאוד, לא בזבזן, לא מאמין בבילויים וטיולים. זה הטבע שלו, אתם זוכרים, דיברנו על יסודות, ועוד מעט אני אתן לכם מכל אחד היסודות, מאפר, אש, רוח ומים, אנחנו ניקח בדוגמה אחת החולשות ואיך באמת מתמודדים עם זה. מה עושים? עוד מעט נגיע לזה. אז כל השאלה היא פה, אם מדובר פה בתכונה טבעית, אז כל השאלה תהיה איך באמת מתמודדים, בגלל שלשנות לא נוכל לעולם לשנות. סך הכל, תזכרו, האדם לא יכול לטעון, זהו, זה ככה אני. הוא חייב להשתדל ללמוד תורה, לרסן את היצרים, אין דבר כזה ככה אני. נכון, בסופו של דבר אי אפשר לעקור ולשנות את הטבע, אבל אפשר להתעלות, להשתפר, לרסן את היצרים, זה אפשר. עכשיו, ניקח לדוגמה חולשה מכל אחת מהיסודות. דיברנו שישנם ארבעה יסודות, ותלוי מה היסוד הדומיננטי באדם,
לפי היסוד אנחנו נדע מה לצפות, שלא תהיה לנו שום הפתעות. אז בואו נתחיל עם יסוד האש. כפי שהסברנו בעבר, לכל יסוד ישנן מעלות ומגרעות. אין פרפקט. אם אנחנו היינו מושלמים, שלמים, אז היינו בין המלאכים. אם האדם נמצא פה, יש לו משהו לתקן. יש לו ייעוד, יש לו תפקיד. וחלק מהתפקיד שלו זה לעבוד על המידות. בין אם זה לעבוד על צדקה, הכנסת אורחים, על הכעס שלו, הוא עצלן, נכון, לעבוד על המידה הזאת. כל אחד צריך לעבוד על המידות, אין ספק. חוץ מזה שיש לו תפקיד לנשמה שהיא באה, שהתגלגלה, אם היא באה בגלגול, לתקן דבר מסוים. שרק הנשמה יודעת איך שהיא, הקדוש ברוך הוא מכוון את הנשמה, להגיע למקום מסוים ולעבור מה שהיא צריכה לעבור בגלל התיקון שלה. אבל בין היתר יש גם כן נשואים, יש גם כן ילדים, ישנן כל מיני בעיות בחיים, חיים של 70-80 שנה, וישנן מידות שצריך לעבוד עליהן. אז נתחיל עם יסוד האש. אתם זוכרים מה זה יסוד האש, פחות או יותר? וואו, בדרך כלל מי שיש לו הרבה אש, אז הוא שמח, אבל הוא גם אגרסיבי, הוא גם חמום מוח, הוא גם כעסן, הוא עלול להיות. יש לו אש. אז ניקח לדוגמה, את המידה חמום מוח. הכוונה שהוא כועס הרבה. איך מתמודדים עם זה? עכשיו, באנגלית יש דבר שנקרא quick fix, נכון? האמת היא שאין quick fix בדברים כאלה. אבל אנחנו ניקח אולי גישה אחת שיכולה לעזור לנו, איך להתמודד עם זה. אם כל יום או כל יומיים הוא כועס, מה עושים? לא רוצים להרוס את הבניין, לא רוצים להתגרש, ישנם כבר ילדים. אבל הוא בסדר, הוא סך הכל הוא כועס, כל יומיים הוא כועס וכועס וכועס, צועק, אש, הרבה אש. מי שיש לו הרבה אש זה מה שהוא עושה. וגם צועק על כלום, על דברים קטנים, אז מה עושים? אז עכשיו ייתכן שישנם כל מיני שיטות וכל מיני דרכים, אני רק בא להציע פה דבר פשוט מאוד, דבר קטן. הייתי פעם בדנבר. שמעתם, דנבר, קולורדו? אז בדנבר אומרים, If you don't like the weather, wait 5 minutes. לא מוצא חן בעיניך מזג האוויר? חכה 5 דקות, זה ישתנה. רגע שלג, רגע אין שלג. ככה זה משתנה מאוד שם. מישהו חמום מוח וכועס, הייתה הטובה ביותר, wait 5 minutes. תנו לו 5 דקות, הוא יירגע. מדוע? מכיוון שמי שבטבעו כעסן, הכוונה כעסן כל רגע, כל יום, אז הוא גם נרגע מהר. ישנם כאלה כמו יסוד עפר שלוקח הרבה שבועות, חודשים עד שהוא כועס. אבל אוי ואבוי, ברגע שהוא כועס, הוא לא מוחל ולא שוחח, שבועיים שלושה יש לו פרצוף של 9 באב. זה גם לא טוב. אבל זה כועס כל יום, אבל לפחות הוא נרגע. אז עצה טובה, עצה קלה, עצה פשוטה, מי שבאמת כועס, במקום להתבטח, במקום להרוס את הבית, במקום לצעוק ולקלל ולהמשיך, תנו לו 5 דקות, הוא יירגע. זה הדבר הטוב ביותר. לא אמרתי לכם איך שהוא לא יכעס, מה לעשות לו, מה הוא צריך לעשות. זה כבר דבר אחר. זו הרצאה בפני עצמה, איך לעבוד על המידות. זה משהו אחר. אבל מה צריכה לעשות האישה שיש לה בר כזה? מה הגבר צריך לעשות אם יש לו אישה כזאת? 5 דקות. 5 דקות הוא כבר יירגע. מה שלא כדאי לעשות זה לא ללבות את האש. להמשיך הלאה. מה, את מדברת על אמא שלי? אני מדבר על אמא שלה. נכון, ככה זה מתחיל. ככה זה מתחיל, אש. אש ואש, וזה לא טוב, זה לא בריא. אז מי שיש לו בעיה עם האש, עם הצעקות... לא, לחבות, לא כל אחד יודע איך לחבות האש. אתה צודק, אבל לא כל אחד יודע איך באמת לחבות האש. ואנחנו נדבר קצת על זה אולי שבוע הבא, אולי בסוף ההרצאה. כן. יסוד הרוח, איזה חולשה יש לי יסוד הרוח? מזל מוזניים, מזל תאומים ומזל דלי. כן, הם יסוד הרוח. שהם קפדנים, קפדנים. אחד לפעמים יותר מהשני, תלוי, הם לא בדיוק כולם דומים. מה זה קפדנים? המילה הטובה ביותר של קפדן באנגלית זה פאסי. אתם יודעים מה זה פאסי? כל דבר מפריע לו. הוא עושה מזה עסק. זה לא טוב, זה לא בסדר, לא שהוא מתלונן. ישנם דברים מסוימים שמפריעים לו, הוא עושה מזה עסק. הוא קפדן, הוא רוצה סדר מסוים, ואם זה לא כמו שהוא רוצה, זה מפריע לו. יקי כזה, לדברים מסוימים. איך? מה עושים? מי שיש לו הרבה יסוד אוויר, אומר שזה מפריע לי, שזה לא בסדר, זה לא צריך להיות כך. הפקידה עשתה כך וכך, בבנק אמרו לי כך וכך. פשוט מתווכחים, טועקים, עושים עסק מכל דבר. קפדנים. זה צריך להיות ככה, וזה לא ככה. אם זאת הבעיה, התשובה הפשוטה ביותר, הייתה הטובה ביותר, בעלי, אתה צודק. אתה צודק. זה הכי טוב, ככה זה נגמר כל הסיפור. הצודקת, נגמר. היו פעם ראובן ושמעון נקרא להם, שבאו לרב. דיין, נכון? אחד טוען כך ואחד טוען כך. אז הרב שמע את ראובן, ראובן סיים, הרב אומר לו, אתה יודע מה ראובן? אתה צודק. אחרי זה הוא שמע את שמעון,
טוען, שמעון, אתה יודע מה, אתה גם צודק. נכנסה הרבנית, כבוד הרב, בעלי היקר, איך יכול להיות שראובן ושמעון שניהם צודקים, גם את צודקת. כולם צודקים, זה בסדר, נכון, אתה צודק. כך גומרים עם זה, גומרים עם הוויכוח, גומרים עם הקבלנות. עקבים, נכון, אתה צודק, פעם הבאה ננסה, נשתדל שזה לא יהיה ככה. יסוד אפר, בוא ניקח את המידה הקשה ביותר של אפר, עקשנות. עכשיו אני רוצה שאתם תנחשו, מהי העצה טובה ביותר, איך מתמודדים עם אדם או אישה, עקשן. עכשיו, פה אני מתכוון למשהו אחר. פה אנחנו מבקשים ממנו משהו, אז אי אפשר להגיד לו, אתה צודק, נכון? פה אנחנו רוצים שהוא ייתן לנו משהו, העקשן הזה מתעקש לא לתת. אז איך משכנעים עקשן שכן ייתן, שכן יוותר, שכן יסכיר? נו, מה אתם מבקשים? לא, לא, רוצים שהוא יסכיר. עקשנות זה לא פשוט. לא, אבל אתה צודק, אז הוא לא ייתן לך. אתה מבקש עכשיו משהו ממנו. אתה לא יכול להגיד, אתה צודק. אתה רוצה שהוא ייתן לך משהו, הוא ייתן לך משהו. מי שיש לו הרבה יסוד אפר, תדעו לכם, אז הוא מסור, הוא אמיתי, הוא גם עקשן, גם יש לו רגש, נכון? הוא לא, אז הוא עקשן, אבל יש לו גם מידות תכונות טובות. בתולה, שור וגדי, נכון? אבל במיוחד שור וגדי בתשובה הזאת שלי, אבל זה גם שייך לבתולה. תדעו לכם שמי שהוא הרבה, הרבה יסוד אפר, סך הכל, אם הוא עקשן, תצאו אליי, אתה באמת אוהב אותי? האם אתה באמת אוהב אותי? אז תעשה לי את הטובה הזאת. ברגע שאמרתם את המילה הזאת, האם אתה באמת אוהב אותי, זה כבר נוגע לו במקום רגיש מאוד. האם אתה באמת מחבר אותי? בגלל שהשור והגדי והבתולה הם אמיתיים, הם מסורים עד הסוף, והם לא סתם ככה עוזבים את הנשואים, ואם הם אוהבים, הם אוהבים באמת. אם הם מכבדים, הם מכבדים באמת. אין, זה לא אחד בלב, אחד בפה. אצלהם זה הכל ככה ישר, גלוי. You really love me? Do this for me. אם אתה באמת אוהב, אז תוכיח. ואם זה מה שעושים ככה בצורה עדינה, ככה ברכות, ומבקשים יפה, זה יכול לעזור מאוד. יסוד המים. ניקח את החולשה של יסוד המים, כן? כן? יסוד האפר או אש? אש תלה עריה וקשת. כן, שתו קשה. אוקיי, יסודות המים, ניגש למים, דגים, סרטן ועקרב. יסודות המים רגישים מאוד, המון רגש, המון אינטואיציה, נחמדים, אוהבים לעזור, הכנסת אורחים. אנשים מנצלים אותם פשוט, הם כל כך טובים. לפעמים פריירים, נכון. אבל הם סובלים את זה אחר כך, מאוד מתאכזבים שאנשים ניצלו אותם. טוב, אדם שהוא מלא מים, לא כולם יש להם הרבה מים, יש יכול להיות מזל דגים שהוא ככה אדיש, גם, תלוי בשעה שנולד, נכון, הסברנו, לכן חשוב לזכור, תלוי מה היסוד הדומיננטי. אם הוא יסוד מים אמיתי, אז הוא בוכה בקלות, הוא רגיש מאוד, הוא שומע איזה שיר יפה, הוא מתרגש, זה דגים אמיתי, זה מים אמיתי. אם הוא לא בוכה, הוא שומע איזה סיפור, והוא לא ככה סיפור מרגש, והוא לא בוכה, אז כנראה שיש לו הרבה אש גם כן. סרטן עקרב ודגים, כן. אז עכשיו, אם מדובר פה ביסוד מים רגיש, מה החולשה שלו? הרגישות. הוא רגיש מאוד, כל דבר מפריע לו והוא רגיש והוא בוכה ומתלונן. מה העצה הטובה ביותר? בעל גם יכול להיות רגיש. או אישה שיש להם מלא יסוד מים והם רגישים כל דבר ממש בוכים, מתלוננים. תדעו לכם שהעצה הטובה ביותר זה לחבק אותם ולנשק אותם 10 פעמים. זה מה שיעזור. מה קורה בשני בני הזוגים הזה? אז זה מוכיח? לא. לפעמים ששניהם יסוד מים, אז באמת, אם שניהם בוכים, זה איזו בעיה. כן. מה? הבנתם? אז לכן, ביסוד המים, היסוד המים תרי פשוט, הוא צריך להרגיש ביטחון, הוא צריך להיות בטוח, הוא צריך להיות שמח, הוא צריך להיות... אז צריך משהו או מישהו שירגיע אותו, ואת היסוד המים אפשר להרגיע עם חיבוקים ונשיקות, אני מבטיח לכם. עכשיו שדיברנו קצת על היסודות, ומה אפשר לעשות, איך אפשר להתמודד עם זה, ניגש קצת לדברים היותר רציניים. צריך לזכור שלמרות שאמרנו, שיש דבר שנקרא בן זוג שהוא הכי מתאים או הכי מתאימה לו, שזה משורש הנשמה. ואם הם זוכים והקדוש ברוך הוא מפגיש ביניהם, אז אין ספק שיהיה פה דבק. עד כדי כך שגם כן יכול להיות אפילו crazy glue. אתם יודעים מה זה crazy glue? לא יכולים להיפרד. האחד עוזב ליומיים שלושה, הוא כבר מתגעגע אליו. יש סיפור על איזה אישה שבעלה היה ימאי.
כמה חודשים הם בים? ימאי. ימאי, נכון. כן? כמה חודשים בים? היה 11 חודש בים. אז ניגשו כל החברים והשכנים של האישה, מסכנה, האישה הזאת. איך את יכולה להתמודד עם זה? 11 חודש בעלך לא נמצא? בלי בעל 11 חודש? אז היא אמרה, תאמינו לי שהחודש הנשאר עובר מהר מאוד. הבנתם פה מה? החודש שאנחנו ביחד, ברוך השם, עובר מהר מאוד. הבנתם? אז היא, היה טוב שהוא לא נמצא, נכון? היא מעדיפה שהוא לא יהיה. לצערנו, לפעמים זה קורה. לצערנו, אבל האמת היא שמה שצריך להיות, שאם האחד לא נמצא כמה ימים, שהשני מתגעגע. זה סימן טוב. עכשיו, אז בין בני זוג אמיתיים צריך להיות געגועים, צריך להיות אהבה טבעית. ככה, הם שייכים לאותו שורש הנשמה. אבל גם אז אנחנו בעזרת השם נדבר על זה שבוע הבא, ישנם מקרים שאומרת הגמרא שמי שמתגרש מזיווגו הראשון, אשתו הראשונה, אפילו מזבח מוריד עליו דמעות. נסביר את זה שבוע הבא, איך זה יכול להיות שנישואים טובים, שהיה פעם דבק, הייתה פעם אהבה, ובאמת מתאימים, איך זה שזה מתפרק, אבל זה יכול להיות, נדבר על זה שבוע הבא. אז מה שאני רוצה עכשיו להדגיש, שגם בני זוג אמיתיים, שזה מה שקבעו בשמיים, שהם אותו שורש הנשמה, עלולים להיות בעיות ביניהם. מדוע? איך זה יכול להיות? כי יש הבדלים, נכון? יש להם הבדלים בין הגבר לאישה. יש לחץ בחיים, יש מתחים, יש ילדים, וכל אחד מושך, כל אחד רוצה תומת לב, אז מה שהיה פעם בסתום ויציב, יכול להתפרק חלילה, יכול להידרדר. אז צריך לזכור את זה שאין גרנטי, שבגלל שהם היו מאוהבים אחד בשני, they fell in love, כמו שאומרים באנגלית. זה לא אומר שזה כך יהיה בעוד 20 שנה. למה? יש כל כך הרבה דברים בחיים שמפריעים, נכון? אז לכן, מי שיודע את זה צריך להיזהר שזה לא יקרה לו, שהדברים הללו לא יפריעו לו. אז לכן צריך ללמוד את זה. אז אני פה רשמתי רשימה של 5 דברים שפשוט הורסים, שעלולים לקלקל, גם בני זוג שפעם היו בסדר. ציפיות ואכזבות, אי הסכמות, מעשים בלתי נסבלים, פגיעה קשה וכנגדו. ואני אסביר כל אחד מה הכוונה כנגדו. נתחיל עם ציפיות ואכזבות. ישנו גבר שהציפיות שלו היו שאשתו תבשל לו כל יום במטבח, תכין לו את כל המאכלים שאמא שלו הייתה עושה לו, והנה הוא ראה שאשתו בקושי יודע לעשות חביתה. לא יודע. או יש גבר אחר שחשב שאשתו תעזור לו בעבודה, פשוט הוא לא גומר את החודש, היא גם תצא לעבוד, והיא מעדיפה להיות בבית לשמור על הילדים. היא לא אוהבת לעבוד. אז היו לו ציפיות והנה הוא מתאכזב. ויכול להיות שזה יפריע לו. במיוחד אם היא לא משתנה והיא לא עושה מה שהוא רוצה. או אפשר, צריך להיות פר גם לנשים. הייתה ציפייה מסוימת מבעלה והנה הוא לא אוהב לעבוד, או שהיא שתיין, והיא מתאכזבת, נכון? אז זה עלול לקלקל. אז מה צריך לזכור? צריך לזכור שהאישה זה לא למן. אתם יודעים מה זה למן? למה אני מתכוון כשאני אומר למן? לא ללימון. מי שפעם פה קנה רכב יודע שלפעמים הרכב נחשב ללמן. מה? למה? בגלל שהיו לו ציפיות מסוימות, הוא חשב שהמכונית בסדר, והנה פתאום משהו לא בסדר, משהו התקלקל, משהו לא היה בסדר, אמרו לו כך ויצא משהו אחר, זה נחשב ללמן, הוא מתאכזב, ומה עושים? אם מדובר במכונית, אפשר להחזיר, אפשר להחליף, אבל בני הזוג צריכים לזכור שבמה שנוגע לנשואים, אין דבר כזה למן. מה שקיבלת, אתה לא יכול סתם להיפטר ממנו, להחזיר אותו או להחליף אותו. מדוע זה כך? משתי סיבות. א', מי שיש לו אמונה חזקה בבורא עולם ומעשיו מתוקנים, צריך לדעת ולזכור שזה מה שהקדוש ברוך הוא הזמין לו מן השמיים. אין מקרה. זה מה שצריך שיהיה לו. עוד דבר, מי מבטיח לך, מי אומר לך שאם באמת תחליף, תקבל משהו יותר טוב? אולי אשתך השנייה באמת תבשל לך, אבל באיזה דבר אחר היא לא תהיה טוב, היא לא תהיה טובה, נכון? זאת יותר טובה במטבח, אבל לא כל כך טובה באיזה דבר אחר. מה? לא, אי אפשר. נכון? זה לא בדיוק מכונים. למה טסט דרייב, אתה יכול לעשות טסט דרייב ביום הראשון. מה, תעשה לו טסט דרייב 50,000 מייל? מה יהיה בעוד 50,000 מייל? מה יהיה עם האישה הזאת אחרי 20 שנה, אחרי 50,000 מייל איתה? אז א', צריך אמונה חזקה שזה מה שהקדוש ברוך הוא הזמין לנו, ומי אומר שאם נחליף נקבל משהו יותר טוב. זה לא מכונית שאפשר להחליף, אפשר להחזיר. מה? אז אם יש ציפיות צריך לזכור שזה לא תמיד מציאותי.
זה לא תמיד מציאותי לצפות דברים מסוימים, בגלל שלא כל אדם מושלם, ולא לכל אחד יש את כל הנערות, ומה שאין לו, ככה זה יהיה לתמיד. ישנם נשים קרירות, מטבען. והבעל היה מעדיף שתהיה חמה וטובה ומתלהבת וניגשת ומחבקת ומנשקת. והיא לא כזאת, היא אדישה יותר, סגורה, אבל היא מאוד מסורה לבית, עובדת קשה, מבשלת יפה, מארחת יפה. אבל היא לא כל כך חמה, היא קרירה, נכון? מה אפשר לעשות? היא לא יכולה להשתנות. מקסימום היא יכולה לשחק אותה, נכון? מותר, וכדאי לשחק אותה. למה? גם אם משחקת, גם אם לא יודעת לשחק אותה, אז זה ודאי לא יהיה טוב. אם הבן הוא אדיש, אבל לפחות הוא קונה לה מתנה, דומה ליום הולדת שמח, כותב לה כמה מילים יפות. הוא משחק אותה, זה גם שווה משהו. לפחות יש פה צומת לב, הוא מקדיש לה קצת זמן, למרות שהוא תוך תוכו מישהו אילץ אותו. אמא שלו אמרה לו, תזכור, זה יום הולדת של אשתך, אוי ואבוי שתשכח. נכון? הוא בעצמו לא זכר. אמא שלא הזכירה לו, מה זה חשוב? העיקר תעשה, העיקר תגיד. אפילו שזה לא בטבע שלך, היה עדיף, הנה למשל אני ישר נזכר. אמרו לי, אתם יודעים שבחוגים מסוימים יש דבר שנקרא אחרי החופה חדר ייחוד. שמעתם? ששם מי שצם אותו יום של הנישואים, שם הוא אוכל משהו, שלום, מדברים קצת, פעם הראשונה שהם ביחד, אף אחד לא שומע, סך הכל כמה דקות. אז אמא שלי אומרת, אתה יודע מה? תן לי אשתך בחדר ייחוד, איזה תכשיט, איזה מתנה. ואני אמרתי לה, מה פתאום שבחדר הייחוד, מי אמר לי קבע שצריך להיות בחדר הייחוד? תחת הקופה הייתה טבעת, באירוסין היה שעון יפה. וזה לא נשאר ביום הולדת, באניברסרי יהיו מתנות, אבל מי קבע שבחדר הייחוד הגיס שלך נתן לאחותך? אז גם אתה תיתן. מה פתאום, בגלל שהוא התחשק לו לתת, אני גם צריך לתת. אני אוהב לתת מתנות שאני חושב שזה הרגע המתאים, הרגע הנכון. לא כשאומרים לי לתת. זה לא אמיתי. אני פה נותן בגלל שאמרו לי לתת, האם זו מתנה אמיתית? זה לא מכל הלב, הבנתם? זה הכל. בסוף לא נתתי. מי אמר לך? אז איך אתה נותן לך? עכשיו, נמשיך הלאה. נכון, אבל האמת היא שמי צודק פה? יש כאלה שלא אכפת להם, אז נותנים, יש כאלה שלא. רוצים לתת מתי שבא להם לתת. מתי שהם באמת מרגישים שיש סיבה טובה, זה גם זה טוב. אז דיברנו על ציפיות, אז מי שמטבעו כזה, מה אפשר לצפות ממנו? ככה הוא יכול ללמוד, הוא יכול לשחק אותה, מותר, למה לא? זה רק יכול לעזור, לא? זה לא מקלקל. אז בשביל ציפיות צריך הרבה אמונה שזה מה שיש, ומי אומר שיש משהו יותר טוב? כן, כן. נכון, אין ספק. נכון, לא, אין ספק שצריך מדי פעם לעשות דברים טובים, לא סתם לשחק אותה כל החיים. אני התכוונתי על דבר מסוים. הבעל צריך להיות בעל טוב, בעל מסור, עושה קניות, עוזר לאשתו, אבל אם מטבעו הוא לא אומר לאשתו כל בוקר, את נראית יפהפייה, שמלה הזאת עולמת לך, נכון? והוא פעם, יום אחד אמא שלו אמרה לו, אתה יודע מה, למחרת, אני הלכתי עם אשתך לקנות איזה שמלה, והיא באמת שמלה, תגיד משהו. תגיד איזה מילה יפה, והוא לא היה אומר לבד, מותר לו להגיד, למה לא, זה ישמח את אשתו, ומה? וזה לא שקט, בגלל שהשמלה באמת יפה בעיני האישה, אם בעיני אשתו זה יפה, אז למה שלא תגיד לה דבר כזה שזה ישמח אותה, מבין? אבל לא התכוונתי שכל צעד וכל שעל תשחק אותה, מקווה שישנה לפחות קצת אהבה בינינו. טוב, נמשיך הלאה, אי הסכמות, מה עושים כשאין הסכמות? לא מסכימים, האחד רוצה כך והשני רוצה כך. אז תדעו לכם שהוויתור הוא מעשה חסד גדול מאוד, ואין חסד גדול יותר מאשר חסד עם האישה, חסד עם הבעל. אז לפעמים צריך לוותר, האחד מוותר, השני מוותר, מתחלפים. אין ספק שהוויתור הוא הדבר הטוב ביותר כשמדובר על אי הסכמות. עכשיו לפעמים, מה עושים אם האחד לא רוצה לוותר? אני רוצה ירוק ואתה רוצה אדום, אז אולי ניקח כחול, נכון? לפעמים זה גם יכול לעבוד, אם האחד רוצה דבר כזה, ואחד רוצה דבר כזה, אז אי אפשר, הולכים באמצע. היא רוצה BMW והוא רוצה ג'אגואר. אז תקחו מרצדס, נכון? ואם אפשר, ואם יש כסף, תקנו את שניהם. נכון? אז אם אין הסכמות, אז יש כמה דרכים. או שהאחד מוותר, השני מוותר, מתחלטים, פעם הוא מוותר, פעם היא מוותרת. אם אפשר, הולכים באמצע, משהו שניהם מסכימים. או אם אפשר עושים את שניהם, תתן לכם סיפור, ותבינו את הרעיון. היה פעם... טוב, עכשיו אני אתן לכם סיפור, שתבינו את הרעיון הזה, איך באמת מסתדרים, שניהם רוצים, כל אחד רוצה משהו אחר, איך אפשר להסתדר. היה איזה יהודי אשכנזי,
שבא לגרש את אשתו, בא לרב, ואומר לרב, כבוד הרב, אני עובד קשה במשך כל השבוע, מגיע שבת, אני רוצה ליהנות מהשבת. אשתי מגישה לי בשבת, ביום, את הגפילטה פיש, את הדגים, לאחר מכן היא מגישה לי כבד קצוץ, לאחר מכן את הצ'ורנות, את החמים, ולאחר הצ'ורנות, אחרי שאני כבר שבע, היא מביאה לי את הפסטידה, את הקובנה, את הקוגל. ואני, אין לי כבר תאבון לפסטידה האהובה שלי, שאני מחכה כל השבוע. ואני רגיל, והייתי רוצה לאכול את הקובנה, לפני הארוחה, בהתחלה, והיא מגישה לי, אחרי כל הארוחה הזאת, היא מגישה לי את זה בסוף, מגכרת לי את התאבון, אין לי כבר תאבון. ולכן אני רוצה לגרש אותה. יהודי תמים, סיפור אמיתי. כן, רק רגע, זה ככה, יש לי... עכשיו, מה הוא באמת התכוון? הוא לא התכוון רק על הקובנה. הוא התכוון שהיא לא מצייתת, היא לא עושה מה שהוא רוצה. זה מה שכנראה הפריע לו יותר מהכל. והרב שואל אותה, תסלחי לי, מה, למה, מה את עושה פה? ככה אני רגילה בבית שלי, אנחנו אוכלים קודם את הגפילטה פיש, לאחר מכן את הכבד קצוץ עם בצל, לאחר מכן נלשון, ועוד חתיכת בשר, עגל, ולאחר מכן את הקובנה, את הפסטידה. יש לי רעיון, אומר הרב, מהיום והלאה, תכין לי שתי פסטידות, פסטידה אחת לפני הגפילטה פיש, ופסטידה אחת בסוף. טוב, מאז גם את תכין לי שתי פסטידות. לפסטידה הראשונה נקרא לה פסטידה של שלום בית. מה זה אומר לנו פה? שלפעמים צריך לעשות את שניהם, אפשר למצוא את הדרך, ששניהם יסכימו, ולא בשביל זה להתגרש. טוב, ניגש למעשים בלתי נסבלים. מה זה מעשה בלתי נסבל? אם מדובר שהבעל בוגד באשתו, אז הדבר כבר חמור מאוד, הם צריכים עזרה מבחוץ. נכון? מעשים בלתי נסבלים, דברים קשים מאוד, שהבעל שתיין, עושה דברים לא טובים, ממש מרביץ, מעשים בלתי נסבלים, מעשים קשים, דברים קשים מאוד. אז אין ספק שצריך, אם המעשה הוא ממש בלתי נסבל וקשה מאוד, צריך באמת לבקש עזרה, marriage counselor, לא סתם marriage counselor, אדם שהוא דתי, תורני, אדם שיכול לעזור להם. אם יש פה בעיה רצינית, מעשה בלתי נסבל, הבעל או האישה עושה איזה דבר ממש קשה לסבול את זה, אז צריך באמת לפעמים צריך לבקש עזרה. אבל תלוי מה הבעיה. תמיד צריך לזכור שצריך להסתכל על התמונה, כולה. אם הבעל הוא אבא טוב, מסור לילדים, מביא פרנסה לבית, יש לו הרבה מעלות, צריך לפעמים להתעלם מהדברים הקטנים, כי אין אדם מושלם, ולהתמקד, רק להתמקד על הדברים הטובים. מי שמסתכל רק על הרע, אז תמיד יהיה מעוזב, תמיד יתלונן, תמיד יהיה עצוב. צריך קצת להתמקד, לזכור, אשתך אישה טובה, אמא טובה, מטפלת בילדים, מבשלת, אז טוב, אז ייקח, אז מה זה מפריע לך שהיא גם כזאת? אין אדם מושלם בעולם. אז כמובן תלוי מה הבעיה. אם הבעיה היא בעיה גדולה מאוד, בעיה רצינית, שהוא מרבית, זה כמובן שצריך עזרה. אבל אם היא בעיה שקשה לסבול אותה, אבל מצד שני הוא כל כך טוב, הוא כל כך עושה טוב, ופסח הכל פעם בשבוע, יש לו קריזה. לא, לא, אני מדבר פה, ישנם... נכון, זו בעיה רצינית. לא, לא, אבל זו בעיה רצינית שצריך באמת לעזור, בגלל שהוא יבזבז כל הכסף. הימורים, שתיין, מישהו שתיין, מי שמרביץ, צריך באמת לעזור להם. צריך לעזור להם, נכון. אבל זה גם כנכלל במעשים בלתי נסבלים, אבל ישנם דברים שלפעמים אפשר להתמודד איתם, אם מתמקדים על כל התמונה כולה. אם יש לו הרבה מעלות, יש לו הרבה מעלות, בסך הכל היא עצבנית, והיא קשה, והיא צועקת, נכון? אז באמת קשה, זה מעשים בלתי נסבלים, מעשים. או שהוא עושה כל מיני דברים שלא מקובלים. צריך להסתכל על כל התמונה. נכון. לא, זה כבר דברים, שוב, אמרתי לך, נכון, ישנן מחלות, ישנן דברים שצריך באמת לבקש עזרה מבחוץ. צריך לבקש עזרה מבחוץ, וצריך לזכור שאם הבן אדם הזה הוא שתיין, אבל הוא אבא מסור, והוא דואג לילדים, והוא מתפרנס בכבוד, והוא לא, כמובן, הוא לא נוהג, הוא אוהב אבוי אם הוא נוהג, הוא בסך הכל שתיין, בגלל שהוא שתיין, אז הוא לפעמים צועג, והוא מקיא, והוא מלכלך, וזה מעשים בלתי נסבלים, אבל צריך להסתכל על כל התמונה, האם כדאי בגלל זה להתגרש? נכון, צריך להסתכל על התמונה כולה. מה? נכון. אז לכן מה אמרתי בהתחלה? צריך להסתכל על כל התמונה, האם מדובר פה בבעיה רצינית, האם תכונה בטבע, מהי הבעיה פה? אבל לא לשכוח, להתמקד על הטוב ולא רק על הרע. אם יש בו הרבה טוב, אז ואם הרע הזה הוא בטל, הוא
תלוי מה זה כמובן, לפעמים צריך באמת לעזור, אין ברירה, אבל לפעמים אפשר להתמודד עם זה, לנסות. מה הכי חשוב במקרים כאלה? הידברות, מה שאתה הזכרת קודם, communication. אם מדברים על זה, לפחות ההידברות מרככת, נכון? זה מרכך, כן. מה? לא, לא, אם לפחות מדברים... מה? לא, אז דיברנו על זה, הגעת מיוחד, דיברנו על מישהו חמום מוח, מי שמתווכח, מי ש... מה? כן. לכן יש... לכן לא, לא, לכן יש... לא, לא. לפעמים זה גם... אני גם ניסיתי... אני ניסיתי פעם לא לדבר, אז האישה גם לא אוהבת את זה. היא לא אוהבת ששותקים. צריך לדבר. אתה איזה... כן, אני ניסיתי את כל הדרכים. לדבר לא עזר. לשתוק לא עזר. נכון, צריך למצוא את הדרך, את הפתרון. אבל אין ספק שהידברות היא בריאה מאוד, כן? כן. כן. נכון. אני אגיע, אני אדבר על זה עוד מעט, אני אגיע לזה, והאמת היא שאני אדבר על זה יותר שבוע הבא, מה עושים עם אחרי כל כך הרבה שנים, אחד פגע כל כך הרבה בשני שבאמת קשה לתקן, אהבה פשוט נעלמה, ואז באמת איך אפשר להפריע? לא, אבל אז, לא חוץ משיתוף פעולה, מדובר על אהבה שנעלמה, אנחנו מכריחים אותם לגור בכפיפה אחת, הם לא רוצים. אז תזכרו, אני מדבר על זה שבוע הבא, יש דבר שנקרא גט, שהתורה אומרת שלפעמים צריך להתגרש, אבל מתי? נדבר על זה שבוע הבא. טוב, נדבר עכשיו על פגיעה קשה. מה הכוונה פגיעה קשה? אחד פוגע בשני תמיד, לפגוע, ומי שפוגע הרבה, אז במשך הזמן זה נהיה יותר קשה לפייס. מה? העצה הטובה ביותר איך להתמודד עם פגיעות זה להתפייס מהר מאוד, שהאחד ינסה לבקש סליחה, להתנצל, לפחות זה המינימום שמי שנפגע, המינימום שיכול לדרוש, תגיד I'm sorry, תגיד סליחה. אם הוא לא מוכן להגיד I'm sorry, זה באמת בעיה רצינית. אז לפחות מי שיתווכח באותו יום לפני שהוא הולך לישון, יעשה שלום. למה? בגלל שאם נותנים לפגיעות להצטבר, יש צלקות, ואחרי זה קשה מאוד לרפות. ולדרוש את המינימום, לדרוש את הסליחה. ככה לגמור עם זה, שזה לא ימשיך למחרת. עכשיו הגענו למצב הקשה ביותר, אבל המצב שהכי קל לפתור אותו. אני קורא לו המצב כנגדו. מה כתוב בתורה כשהקדוש ברוך הוא ברא את האישה? עשה לו עזר כנגדו. מה זה כנגדו? כנגדו יכול להיות מולו, וזה יכול להיות גם שהיא מתנגדת. אז כנגדו מדובר על מצב שהאישה מתנגדת לבעלה בכל דבר שהוא עושה. הכל לא בסדר. רק רגע. רק רגע, איזה מין מצב, איזה מין מצב זה? איך זה יכול להיות שהיא כנגדו, הוא רע בחורה, היא הייתה בסדר. הוא חיית כמה שנים, בסדר, יפה מאוד. היא רחבש, יפה. פתאום כנגדו, איך זה יכול להיות? אולי היא בכלל מתחתן איתה. מה, ביום אחד היא נהפכה להיות כנגדו? אז מה קורה פה? אז אני אסביר לכם. בתקופת הגמרא, כשבחור היה מתחתן, היו שואלים אותו לאחר כמה ימים, מצא או מוצא? יש פסוק שאומר, מצא אישה, מצא טוב. זאת אומרת, עם איזה אישה התחתנת? איך התרשמת משתך, מהקלתך? אתה מצאת אישה טובה או מוצא? מוצא נמר ממוות את האישה. יש פסוק הפוך, שיש אישה טובה, ישנה אישה טובה וישנה אישה מר ממוות. אז אני שואלים את הבחור לאחר כמה ימים, מה באמת מצא או מוצא? איזה פסוק התקיים בך? טוב, אז מה קורה פה? אז אומרים לנו חכמנו במדרש, שברגע שהאישה נבראה, נברא השטן איתה. מה הכוונה? מה הכוונה? לא שאנשים הם טובות, אבל מה הכוונה השטן? שהקדוש ברוך הוא משתמש באישה כשטן, כשוט נגד בעלה, נגד הבעל. אז אם הבעל פתאום רואה, מדובר פה על פתאום, לא על אישה חולה, לא על אישה רעה, אישה שהייתה אישה טובה, פתאום היא מתנגדת וכועסת ולא נותנת לו ולא מבטרת לו, שידע שמעשיו לא מקובלים למעלה, הקדוש ברוך הוא כועס עליו ושולח את האישה. מה? כן, שולח את האישה לתת לו מקום. ואתם יודעים שבארץ כמה בעלים מוכים יש בארץ? יש מעון לבעלים מוכים, כנראה נשים מרוקאיות, נכון? נכון? כנראה. וחלק מהם זה כנגדו,
כנגדו האישה מתנגדת. למה האישה מתנגדת? אומרים לנו חזד, יכול להיות שהבעל לא בסדר. אם הבעל לא בסדר, הקדוש ברוך הוא שולח את האישה. אם הבעל בסדר, כתוב ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. הקדוש ברוך הוא היה אוהב אותנו, היינו בשלום, עם ישראל באחדות, אז האויבים היו משלימים איתנו. מי זה האויב? האישה. כלומר, שברצות השם דרכי איש, גם אויביו, גם האישה, אם היא אויב, גם היא תעשה שלום איתך. אז אם הבן אדם רואה שפתאום האישה נהפכת ככה, עושה לו צרות, שיבדוק את עצמו, אולי הוא לא בסדר, תקן את מעשיו, ולאחר מכן היא תחזור להיות אשתו כמו שהייתה קודם. הייתה איזו אישה אחת שיצא לה שם רע בעיר, אישה רעה, נהייתה אלמנה, כנראה נהייתה אלמנה בגלל שהיא גרמה לבעלה שימות בפני הזמן, אז היא טוב, אז היא תלמנה. אז היה איזה אחד שחיפש אישה, רצה להתחתן, אז הציעו לו שידוך את האישה הזאת, אבל הזהירו אותו שאישה לא טובה. אמר, טוב, בסדר, לפחות יהיה לי גן עדן למעלה, בגלל שכתוב מי שיש לו אישה רעה בעולם הזה, כרטיס, יש לו כרטיס לגן עדן, ישר. One way. One way, גן עדן. אמר, לפחות יהיה לי גן עדן, יהיה לי גיהנום בעולם הזה, יהיה לי גן עדן. לאחר כמה ימים הוא התחתן, הוא רואה שהאישה מביאה לו כוס קפה למיטה, breakfast in bed, ואת הנעלי בית שמה לו קרוב למיטה, איך שהיא מתאפלת בו, נותנת לו הכל, מכבדת אותו. אז אחרי כמה ימים הוא אומר, אולי יש לי פה טעות, אולי בכלל לשון הרע דיברו עליך, אתה יודע שמה שמדברים עליך בעיר, שאת כזאת וכזאת ושרעה, פתאום אני רואה ההפך, מותק, הכל טוב. אז היא אומרת, מה אתה חושב, שאני רוצה שיהיה לך גן עדן? אני רוצה שתלך ישר לגיהנום, אז אני רוצה לך גן עדן בעולם הזה. אישה כזאת, כזאת רעה, שהיא לא רצה שיהיה לך גן עדן, אז נותן לך לא גן עדן פה. טוב, אני רוצה לסיים בתחום שנקרא תחום טעות אנוש. אנחנו כולנו עושים שגיאות בחיים. ולא הייתה פה שום כוונה רעה. אם האחד לא מסביר שהייתה פה טעות, יכולה להיות פה, להיווצר פה אי הבנה. אז תמיד צריך להזכיר שמדובר בטעות, שגיאה, סליחי לי, לא התכוונתי לרעה, בגלל שגיאות מי יבין, נכון? קוראים דברים כאלה. אז צריך להתחשב בכך, שלא מדובר על שום כוונה רעה, וצריך להסביר את זה. הבעיה היא שישנם כאלה שבגלל האגו שלהם לא מוכנים להודות שהם עשו שגיאה. תגיד את האמת, תהיית. לא, הם לא רוצים להודות, אז באמת בעיה. הכי טוב לזכור שאנחנו בסך הכל בני אדם, עשית שגיאה, תודה על האמת. למה? הוא מודה ועוזב, ירוחם. הקדוש ברוך הוא גם מקבל את תשובתנו. תהיינו שגיאה, הקדוש ברוך הוא מקבל. ואם אתה גם תודה על האמת, אז אשתך גם תקבל, גם תסלח לך, והפוך. אם האישה תודה על האמת, גם אותו דבר. צריך, מי שעושה שגיאה, צריך להסביר שאתה פה שגיאה. סליחי לי, לא התכוונתי. והעיקר לא לחזור על אותו טעות, נכון? מי שחוזר על אותה שגיאה זה כבר לא שגיאה. ומי שלא מודה על האמת, מה כתוב עליו? מכסה פשעים, לא יצליח. מי שתמיד מכסה, אני לא טועה, I'm perfect, נכון? אין דבר כזה. שבוע שעבר הסברתי על פרשת חוקת, מהם שני התנאים שצריך בפרה אדומה? שאין בה מום, ושלא עלה עליה עול. אומר החוזה מלובלין, זכר צדיק לברכה, ישנם אנשים שאומרים, אין לי מום, אני הכל בסדר. מי שאומר ככה שזה he's perfect, שאין לו מום, סימן שלא עלה עליו עול מלכות שמיים. לא, לעולם לא קיבל על עצמו עול תורה ומצוות כמו שצריך. אם הוא היה מקבל, אם היה באמת מאמין, הוא היה מבין שהוא לא שלם, יש בו מומים, דברים שהוא צריך לתקן. אין דבר כזה אדם שהוא שלם, מושלם. לכן צריך להודות. מה הבעיה? אתה יודע, you're not perfect, מה יש? אבל יש סוג אחר של מכסה שהוא כן בסדר. כתוב, מכסה פשע, מבקש אהבה. מי שרואה שאשתו או בעלה, עשה איזה טעות, הוא מכסה על זה, מתעלם, לא עושה מזה עסק, אז הוא סימן שמבקש אהבה, כמו שישנו פסוק אחר שאומר, שנאה תעורר מגנים, ועל כל פשעים תכסה אהבה. מי שבאמת אוהב, מכסה על הפשעים, לא נורא, אני מתעלמת, לא שמה לב. מי ששם לב, ותמיד מצביע על זה, מה אומר המשך הפסוק, ושונה בדבר, מה המשך הפסוק שם? ושונה בדבר, מפריד אלוף. מי שתמיד מצביע, עשית כך וכך, והאישה יש לה זיכרון נפלא, לאחר 30 שנה היא עדיין זוכרת מה שבעלה עשה לה. עשית לי כך וכך לפני 30 שנה. מי שתמיד אומר, כך עשית, זה לא בסדר, כך אמרת, אז זה מפריד אלוף, מפריד את האהבה. אבל מי שמכסה פשע, מתעלם מהדברים, סימן שהוא מבקש אהבה. שמעתם באנגלית ישנו דבר שנקרא silent killer? אתם יודעים מה זה silent killer? ישנו דבר שהורג בשקט, לחץ דם גבוה.
הרופאים אומרים שלחץ דם גבוה זה silent killer. הוא הורג בשקט. למה? אנחנו לא שמים לב שיש לחץ דם גבוה, והוא הורג בשקט. פתאום התקף לב. אז כמו שיש silent killer בבריאות, גם בבית לפעמים יש silent killer. ואם אין הידברות, אם לא מדברים על הבעיות, נכון? ובאמת יש פה בעיה, אז לאט לאט זה הורס. זה הורס את הבניין. ובסוף אי אפשר להציל את הבניין. אז לכן, וכדי למנוע את הפצעים העמוקים, את הפגיעות, שיחה תמיד צריכה להיות הידברות. לא לתת למצב שידרדר, ואז קשה לשלוט עליו. מה עושים במצבים מתוחים? יש המון מתח בבית. אש, הרבה אש בבית. מתח. איך עושים אש גדול? מוסיפים נפט, נכון? ואז נהיה להבה גדולה מאוד. אז הנפט מזין את האש. כמו שהנפט מזין את האש, צריך לחפש דברים שמזינים שלווה ושמחה. מה מזין את השלווה והשמחה בבית? אז אני הצעתי שהבני זוג יצאו ביחד. אם הבעל בדרך כלל עושה קניות, שיקח את אשתו. האישה עושה קניות שתיקח את בעלה. שילכו ביחד. לא צריך ששניהם ילכו, אבל כדאי שילכו ביחד. אחרי האוכל, לטייל ביחד. אם הולכים ביחד, מטיילים ביחד, זה עוזר מאוד. אני הצעתי, ואני ממש מאמין בזה, שזה דבר שיכול להציל, זה שכל כמה חודשים בני הזוג שילכו לטייל בלי הילדים. זה ממש בריא מאוד. כן, כן, בריא מאוד. עוד דבר שיכול להזין ולהביא את השמחה לבית, הפתעות. פתאום. תביא מתנה, ובארץ אתם יודעים נוהגים מאוד ערב שבת לקנות פרחים, פה פחות, אולי פה יש מלא פרחים בכל פינה, אז התרגלו לו, נכון? הפתעות, אני אפילו מדגדג, אם יש מתח בבית אני ניגש ככה לילד, לידה וגם לאישה, מדגדג, אז זה קצת שובר את המתח, רואים פתאום רואים חיוך על הפנים, כולם היו בטוחים, פתאום צוחקים, למה ככה הפתעה, פשוט להוריד את המתח, אם אני הייתי גם מתוח, אוי ואבוי, נכון, יש מתח, נכון, עבודת בית, צריך לארוחת ערב, יש ילד יפה, עלול להיות מתח, צריך למצוא את הדרך, לשבור את המתח, השתאות, לצאת לטייל. היום אין ארוחת ערב, הולכים למסעדה, נכון? משהו כדי לשבור את המתח. עוד דבר שאני ממש ממש מתחנן לכולם, תגרשו, תוציאו את הטלוויזיה מהבית. מה יש בטלוויזיה? חוץ מכל התינופת, וכל השטויות, וכל השקרים, והלשון הרע, זה מתחרה. הטלוויזיה רוצה גם כן תשומת לב, נכון? בין אם זה אינטרנט, בין אם זה טלוויזיה, זה לא משנה, הבעל מגיע אחרי יום עבודה, הוא לא ראה את אשתו, לא ראה את הילדים, הוא רואה טלוויזיה, רואה את החדשות, לא משנה מה שלא יהיה, זה מתחרה, וזה מקלקל את הבית. תדעו לכם שמי שבארץ, כל יהודי בארץ שניסה פעם לשבוע ימים לסגור את הרדיו, יגיד לכם שהוא יותר רגוע. למה? בארץ יש רק חדשות לא טובות. רק חדשות לא טובות. אז בשביל מה נשמע את הרדיו? גם כן. אז צריך לסלק מה שמפריע לשלום בית. הטלוויזיה מאוד מפריע. טוב. עוד כמה נקודות. אני רוצה להזכיר לכם גם כן. אנשים שוכחים, עוד דבר, עוד כמה נקודות. אנשים שוכחים שהנשואים הם שבירים. פרג'ו. והם עלולים להישבר. הם שבירים מאוד. אז צריך להיות מוכנים לתקן. בגלל שזה עלול בקלות להישבר, משהו לא דפק בסדר, היה איזה ויכוח, האימא התערבה, נכון, ומישהו התערב, משהו קרה, איזה פנצ'ר, ומשהו נפגע, זה שביר מאוד, אז לכן צריך להיזהר, ואם זה כן נשבר, אז מיד לתקן. חכמינו אומרים לנו, עצה טובה מאוד, עצה חשובה מאוד, איך באמת להתמודד עם הקשיים. הם אומרים לנו שיצר תינוק ואישה, לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. מה הכוונה? יש בזה שתי כוונות. יצא תינוק ואישה, אם אתה דוחה, הכוונה אתה מסרב, אתה אומר לא, מותר לפעמים להגיד לא, מותר, צריך לפעמים להגיד לא לילד, לאישה, אבל אם אתה דוחה, אז תדחה ביד שמאל, יד שמאל תמיד היד היותר חלשה, אם אתה דוחה, אז תדחה ביד שמאל. עוד דבר, ואם דחית, אם אמרת לא, תדאג שמיד תהיה ימין מקרבת, מיד חיבוקים ונשיקות, הרבצת לילד, לפעמים צריך, לא להתאכזר, לפעמים צריך לתת משהו. אם הרבצת, מיד לאחר 15 דקות תקרב אותה, אני אוהב אותך, התכוונתי לטובתך, אל תחשוב שאני כזה. אם סירבת לאישה, אמרת איזה מילה לא יפה, אמרת לה לא, והיה צריך להגיד לא, מאיזושהי סיבה, אז מיד לאחר כמה דקות, חלילה, אני עדיין אוהב אותך, אני לא התכוונתי חלילה, חיבוקים, נשיקות. אם דוחים ביד שמאל, אז רק ביד שמאל דוחים, ביד רכה. ואם דחינו, אז תמיד נזכור לאחר כמה דקות, דחינו, אז לקרב ביד ימין. אני חושב, לדעתי, מהניסיון שלי, וזה אני רוצה לסיים, אחד הדברים שהכי הרבה עוזר, שתהיה יציבות בבית, יהיה שלום ושקט ולא מתח, זה שיהיה סדר, נשמע, ב-18:00 אוכלים כולם ארוחת ערב ביחד, ב-19:00
יש עבודת בית, ב-8 יש עניין ויש שיעור תורה, ב-9 בילים לכתוב. אם יש סדר במשמעת בבית, הבית יותר יציב. אם אין סדר אז יש בלגן, או שיש בלגן או שיש סדר, ואם יש בלגן יש הרבה מתח. אז כדאי באמת לעשות כמה שיותר שיהיה סדר, שיוכלו כולם ביחד. ואם באמת יש סדר, באחד, באבא למשל, מתחלק עם הילדים וקצת עם אשתו, מה זה מראה? מראה שאכפת לו. אני מקדיש לכם כמה דקות, למרות שאני עסוק, ויש לי שיעורים, ויש לי עבודה, אני מקדיש 10 דקות לילד הזה, 5 דקות לילד הזה, וחצי שעה גם לאישה. זה מראה שאכפת לו. ואם אכפת לו, זה מה שהכי הרבה יעזור לשמור על שלום הבית. אני בעזרת השם רוצה להמשיך שבוע הבא לדבר על המצב החמור ביותר, הקשה ביותר, שהגיעו מים עד נפש ואין מה לעשות, או שיש עוד משהו לעשות. האם אפשר להציל? אז בעזרת השם נדבר שבוע הבא. באמת, לפעמים אפשר, לפעמים אי אפשר. אבל חשוב לדעת שאין סיבה להתייאש. אתם יודעים שכהנים הם חמומי מוח. מכיוון שהם חמומי מוח, אם הם היו באים להתגרש, אז לא היו נותנים להם גט על המקום, בגלל שאם כהן מתגרש, הוא לא יכול להחזיר את קדושתו. כהן עצום בקדושה. ויש מצווה לגרוש להחזיר את קדושתו. אם הוא יכול לעשות שלום איתה, הוא עשה טעות, הוא עכשיו התחרט, הוא עכשיו החליט שכן. אם זה כהן, נגמר הסיפור. אז צריך מאוד להיזהר בגירושים. ישנם פעמים שאין ברירה. אבל תדעו לכם שרוב, רוב המקרים, עוד אפשר יהיה להחזיר. אז זאת השם נדבר על זה שבוע הבא.